enemy surveilling the AO. Stay low or use the water for consumption. נו די, הם לא מבינים שזה לא מעניין הדבר הזה. יש אנשים מעליי. Enemy scans active. Stay low. Be advised, enemies are tracking your location. Good chill. Marking the rest of that squad on your track map. Go get hunting. למה כל המסך ירוק? היא מרשימה. ואיזה חרם. Be advised, fog is lifting. Visibility is increasing. יש פה בן אדם? היה פה בן אדם. Be advised, enemy surveillance is down. They lost you. לא. יש פה עוד אחד למעלה במדרגות? יש דאון? עוד אחד דאון? מי דפקתי אותו? נתפס? איזה גניבה, הוא שרמוטה. וואו, היה וואן שוט. וואו, גנבו אותי עכשיו. מה זה, למטה? כן, מת כבר, מת. יופי, נראה. יש פה סלפון ועד מוצר. בחנות, בחנות, בחנות. בחנות, כן. עוד שתיים בחנות. עוד שתיים שמה. בחנות, בחנות, כן. חיובי. טוב, אתה שי. זה כן? פונש. יש בהמשך בורח. תביא את החנות הניידת. פה איפה שהוא? קחו זה, קחו כסף. יובי, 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 נו. יאללה, לא דעות ויובי, יאללה. קח כסף. וואן שוט. יש לי שם מישן בו, יש לי. תפיד יובי, פלטי. וואי, יש פה אחד מעלינו. נפל, נפל, נפל. תמו אותו. אה, אני לא אקח לו דעות, יש לי לא דעות. עוד אחד קופץ פה בהמשך. עוד אחד קופץ. הנה הוא, הם שתיים פה. עוד אחד נפל, עוד אחד נפל. הוא נפל שם על הגג, הוא נפל. מעולה. פונש. מעולה, מעולה. יאללה, מעולה. זרו מהבניין הזה. אני פורץ לבית הזה מולי. לא יודע מה קורה כאן. גג פה מלא, איזה גג אתה? ירוק הלך לבד ואחד יש לנו פה. קדם אלינו. אני בא אליך, הנה. כן, יש פה שתיים איתי, אחי, לא יודע מה הם... דאון? חברים שלו פה למעלה? אחד נפל. יש לנו גם ב... יש לנו פה עוד אחד. עולים מהגג ממולי. וואן שוט, נפל, פס. יורה לי ברגליים, לא הבנתי איך הוא מוריד אותי. זה היה לי, יש פה אנשים פה. הנה, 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 נו. הנה, יש פה, יש פה, יש פה, יש פה. תראה, זה לא פתח לי מצנע. הוא וואן שוט, אחי. יש פה צוות שלם איתי ברצפה. לא. אני בא... עוד מת? עוד אחד מת? עוד אחד מת? לא הבנתי איך הוא הוריד אותי בכדור. לא, הבנתי פה שלוש. עוד אחד מת? הבנתי פה שלוש. גם אני ירדתי שלוש. הם על הגג. יהיה לי עוד על הגג שלך, ליאו, על הגג שלך. לא, אתה אומר, על הגג שלך יש. טוב, אני בא. לא יודע, לא יודע, אתה באמת נכון? כן, זה לא יודע נכון. הנה, יש פה בן אדם בפנים נכנס? מישהו בחלון נכנס פה? הנה, מצד שמאל, מצד שמאל, מצד שמאל, מצד שמאל. הוא בסטאנד. יופי. הנה בהמשך. אני בדאון. בוא טוב, בוא טוב, גבי אותו, גבי, גבי. שבור, הוא שבור. גבי, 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 גבי. נטף רימון למוח. לא, יא בן זונה. יא בן שרמוט אחד. איזה בן זונה, הוא שחק עם השוטגן. עוד אחד, עוד אחד דאון, עוד אחד דאון. הוא מחיה את עצמו, הוא מחיה את עצמו עם ראושים.
מה זה בלודאוט? נחתו בלודאוט? לא, אנחנו בסדר בלודאוט. לא, הוא רשות אחי. יש פה מלא אנשים. יש פה עוד אנשים. לא, יא בן, זה לא, הוא זרק על הסכין. הוא זרק על הסכין, אני לא מאמין. יו, הוא so low, bro, so... הוא מת, הוא מת לי, הוא מת. חכה, יש עוד אחד מתחתיך, זהו. Target down. Marking the rest of them. Gas is moving. Fast, glitch. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. I just took the kill. Move to the safe zone. אחד, שתיים נפסו. מעולה. What the fuck? הנה בן אדם. עוד אחד נפל. אני גם מת עם וייפ. וואו, איך יצאנו מזה, מה זה יפה. יש פה מישהו? תופס את הגג, הבאסבי מטורף. הוא לקח, ואתה לקחת את אותו נראה לי. מה, איזה באסבי? יש את הבאסבי שלי, אחי. איזה באסבי? מה אתה מדבר? על הלודאוט? לא, מישהו עכשיו זרק נשק. לא משנה. יש פה עוד! זה לא, זה... הופה, הופה, על הגג פה מולי. הופה, הופה, מהגג, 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 על הגג, על הגג. הפעתי אותו, הפעתי אותו, הפעתי אותו, הוא נפל. עוד אחד נפל. עולה לגג. מה, הוא עושה סף על הגג? בוא נראה. אם כן, הוא צריך לקפוץ. לא, הוא מת. יש פה בן אדם פה איתי, למטה. Fire sale active. ממש מתחתינו ליו. אני בא אליך ליו. יש פה מלא מתחתינו, זהו. איך הוא הוריד אותי? בוא נעזור להם. יש פה קבוצה נראה לי. חכה, חכה פה, חכה, בוא תזוז מהגג הזה, ליו. יש אנשים מתחתינו, אני שומע אותם. ליו, יש לך מתחתינו. יש שם מלא. שם מלא. חכה שהוא יחזור. הנה. נפל בתוך המים. גם אני נפלתי, לא יודע איך. אני בורח לשם. הנה הוא במים. שולש, אני פורץ לפה. מסכן, איך הוא עוד בופסו. וואי, זו דוחפת, כולם! יש פה. יש פה בן אדם? הוא עולה, הוא עולה. זה היה בתחת, זה מה שהוא קיבל. וואי, זון דוחף אחי, אפילו שרמוטה. בוא, בוא נעלה, בוא. כאילו, אתה שומע אותם? יש למטה ברצפה? אני קופץ, אני קופץ פה למטה פה. וואי, מי שדפק לי אותו, הוא היה one shot. אני. יא מניאק. מה, רק עוד אחד אחר. אתה מולי בזמנה, שהוא בסטרדו. Tu bastardo mulana. Devo su mo. Mulana, devo su. Eh, ho dejato posso essere sta roba to. Fa na. Todo. Oh, te, te chama.
איזה צוות זה שם, סימנתי. איזה צוות, אחוז שרמוטה. פרסישן, פרסישן, תזהרו, קלאסטר או פרסישן. זה מוטר סטרייק, זה מוטר סטרייק הכל. אני מזהיר. היי, מה אתה עושה שי? אתה מתפוצץ עכשיו. צונח מישהו? יש שם. פצוע קצת. שתיים נפלו. וואו, וואי, מה עשיתי להם, מי מלא. וואי, אני 28 קילים, אני 28 קילים, יכול לשבור את הסי שלי פה. אני 28, תהיו סמודים. היי, מתחתי אנשים! מישהו מתחתי אנשים! וואו, יופי, זה נפל. מישהו יד? בואי, קנו לו דאוט פה. אין לי כדורים מהאר. יש יריות פה. איפה האוטו? בוא, צלף יורה בי. There are 24 enemies active. Kill them all. One shot. רק אם תיזהרו מהבק, קנו שם לא דעות מקודם. הנה הם. הנה הם באים אליכם. רק תיזהר, שי. אה, שתיים איתי! בוא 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 בוא, שתיים איתי מאחוריי! אופה, יש פה מישהו עם רייצ'יל, שימו שלו. שכחו אותו, שכחו אותו. הוא עם שוטגן. נפל, נפל, נפל. תן לי, תן לי, תן לי. מה הגב שלי? וואו, וואו, כמה נשים יש פה. פה מתקמפר. אתה לא איסק, אני בא איתך. בוא בוא בוא. נעלם לי. מתקמפר, בוא עזוב אותם, עזוב אותם. בוא בוא נלך עם שי. ואידן, אידן. בוא נעזור אידן. אני בסי קילים שלי, אני בסי קילים שלי, עזוב אותי. אני בסי קילים שלי. אופה, אופה. ירו בי, ירו בי. פונה שלך? יש לי פיצה, יש לו גם פיצה, תיקחו. לוקח, לוקח, לקחתי. מפעיל את האנטנה. הנה, יש פה מישהו. יש פה מישהו במבוך. אין בעיה, אין בעיה, אני מפעיל לכם אנטנה. איזה קמפר. תביאו UV. אני אביא אסטרייק. אני אפעיל להם מקום פה, שתביאו גם לודות. אמא, שברתי את הסיקילים שלי! שברתי את הסיקילים שלי! אמא לי! על האלה. יש לך אחלה קבוצה! אמא לי, חכה, אני יכול לעשות עוד סקילים. מה, אני יכול לעשות עוד סקילים? אני יכול לעשות עוד סקילים. יופי, יש פה שתיים על הגג. יש לכם פה שתיים על הגג. ויש שתיים בתוך המבוך. הנה הם יוצאים עכשיו. לא לא לא, ירו בי, ירו בי, ירו בי, ירו בי, ירו בי, בואו אליי, בואו אליי. תקנו אותי בחנות. מתו. וואו, 36 קילים, ביטה לי, הבאת עולה. יש פה עוד בתוך המבוך. עוד אחד. תהרג אותי, תקנו אותי בחנות אם אתם יכולים. יופ. מפעיל לכם את ה-UAV? 36 קילים, מה דפקה? אחד אחורה, אחד אחורה, תשאירו אותו, תשאירו אותו. הנה הוא פה איתי. תשאירו אותו, תשאירו אותו. יש! 37, איזה פאקינג גו, אחי! איזה פאקינג גו, אחי! איזה גו, אחי! גו! כמה היית לפני? הייתי 34. הייתי יכול לעשות יותר קוסם עמק. הייתי יכול להגיע ל-40. יפה, יפה. אהבתי. 67, אחי. אהבתי, אהבתי.